יקרתיך אלוהים, אדוני שמע בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני יוסף. אדוני שמע בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני. קראתיך אלוהים, אדוני שמע בקולי, תהיין אוזניך קשורות לכל תחנוני. אדוני שמע בקולי, תהיין אוזניך קשורות לכל תחנוני. היי המעלות ממעמקים, קראתיך אלוהים, אדוני שמע בקולי, תהיין אוזניך קשורות כל תחנוני. כל תחנונה, איי, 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 שיר המעלות, נימה מקימות, קראתיך אלוהים, אדוני שמע בקולי, תהיין אוזניך קשובות כל תחנוני. אדוני שמע בקולי, תהיין אוזניך קשובות לכל תחנוני. איי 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 שיר המעלות ממעמקים, קראתיך אלוהים, תחנו כאן.
אלוהים. אדוני שימע בקולי, תהיין אוזניך קשובות כל תחנוני. איי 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 איי, איזה זכות. ערב טוב חברות וחברים, זכות להיפגש. רגע, אני בדוק מישהי שלחה לי להקדיש את השיעור לסבתא שלה. רגע, זה לא זה. הנה. ריטה בת חנה ואריה, לעילוי נשמתה. צריך להגיד, תודה רבה. שומעים בסדר מאחורה? להגביר טיפה? כפיים, כפיים. הנה. השתבח שמו. עכשיו זה בסדר? יותר טוב? יופי. פלא גדול. אנחנו ככה ברגעים האלה שאנחנו נפגשים, חבורה של אנשים שנפגשים ביחד, זה תמיד זמן שיכול לחולל משהו חדש. אנחנו לוקחים נשימה מעומק הלב, מעומק הריאות. אפשר לקחת אוויר, לנשום דרך הנחיריים אל הריאות. מי שרוצה, מי שרוצה. בכל מקרה אנחנו עושים את זה כל הזמן. גם מי שלא רוצה עושה את זה. מלא את כל הגוף באוויר חדש. בחמצן שמאפשר לי לחשוב אחרת. מאפשר לי להרגיש אחרת, לשמוע אחרת. את הראש שלי בנשימה חדשה, את הגרון שלי בנשימה חדשה, את הכתפיים בנשימה חדשה, את הזרועות בנשימה חדשה. את מרכז הגוף בנשימה חדשה. רגליים בנשימה חדשה, את האגן בנשימה חדשה. את כפות הרגליים בנשימה חדשה. ובעצם ככה אפשר לפתוח את העיניים מי שרוצה, אפשר להשאיר אותם סגורות, אפשר להירדם, כל אחד מה שטוב לו. מה שרציתי ככה לגעת הערב זה בנקודה שהיא קשורה לגאולה שלנו, לחלק שאני, בעצם לכל אחד יש לו את האיחול הפנימי לקבל גאולה. אצל כל אחד התמונה של גאולה היא נראית קצת שונה. איך הגאולה שלי תראה, זה יכול לראות בתחום המימוש העצמי, זה יכול לראות בצורה שבתחום הזיווג, זוגיות, הורות. זה יכול להיות בתחום הרפואה. זה יכול להיות בתחום השמחה הפנימית, הפשוטה. כל אחד בעצם כשהוא שומע את המילה גאולה, אז יש לו, מתעורר משהו אחר בתוך הלב.
משהו שונה לגמרי. ובעצם אנחנו מוצאים את עצמנו תקופות ארוכות במהלך החיים, במשך תקופות ארוכות אנחנו מוצאים את עצמנו במעגל סגור של סביב אותו רצון בגאולה שהיא בעצם לא מתקבלת. לפעמים זה כל כך סמוי, אני לא רוצה להתמודד מול זה פנים אל פנים, אז אני מחליט בעצם לזרום. אבל בעצם יש לי משהו שם שהוא מאוד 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 יקר לי, והדבר היקר הזה הוא מבקש לקבל את הריפוי שלו, את המקום הפנימי שלו, את היכולת שלו בעצם להירפא. יש לנו בעצם בקשה למצוא דרך חדשה לגאולה שלנו. אני מסתכל על המסע שלי, אני רואה בעצם התנועה שלי בהווה, היא יושבת על התנועה שלי בעבר. בעצם מה שהייתי בעבר הוא מאוד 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 משפיע על איך אני פוגש את עצמי בהווה. נולדתי בבית כזה, אז התוצאה, המשוואה היא כזאת וכזאת. אחרי זה היה לי מקרה כזה וכזה, אז התוצאה היא כזאת וכזאת. בעצם אנחנו מוצאים את עצמנו כתוצאה של העבר שלנו. פלא גדול. ההווה שלי הוא בעצם סך כל הסיפור שלי של העבר שווה הווה. איזה משוואה נוראית. משוואה מזעזעת. אבל היא קיימת. אני בעצם מוצא את עצמי, כשאני מסתכל על מערכת החיים שלי, אני אומר למה אני כזה. פיצי ילדות כאלה וכאלה. גרמו לי להתנהג ככה, גורמים לי להתנהג ככה. אג'נדות כאלה וכאלה גורמות לי להתנהג ככה וככה. ובעצם כל הדבר הזה הוא מייצר אצלי איזושהי משוואה שאני לא בהכרח בחרתי בה, אבל אני נכנע אליה. היא נראית לי שבעצם זה הסיפור של החיים שלי. לפי המשוואה הזאת, בעצם ההווה הוא ממשיך לחזק את העבר שלי, והוא לא מאפשר לי בעצם ברירה אחרת. אין לי בעצם ברירה אחרת מאשר להמשיך את הכדור שלג הזה של העבר שהיה לי ולחזק אותו. בעצם הדבר הזה הוא באמת קורה כל עוד אני בזרימה. כשאני בזרימה אני בעצם ממשיך את הזרימה של העבר שלי, והעבר שלי מנהיג לי את החיים. זה הזרימה שלי. הזרימה שלי לא תמיד מגיעה בגלל שאני יסוד מים, או בגלל שאני באמת זורם, אלא היא מגיעה בעצם כי לא ידעתי שיש לי את הפריבילגיה להיות בעל בחירה, לבחור. זאת אומרת, לשנות את הסיפור מעכשיו, את הסיפור שקרה לי בעבר, לשנות אותו. ההווה בעצם, כשאני באופן לא מודע, ההווה הוא כמו אספקלריה, כמו מראה, שהיא פשוט משקפת את כל מה שהיה איתי, היא פשוט משקפת את זה. ברגע שאני נהפך להיות בעל בחירה, משהו משתנה ומאפשר קומה חדשה, שבעצם ההווה יש לו מה להגיד לעבר שלי. הוא לא רק מקבל אותו ובעצם משקף את מה שהיה, כי אז מה שקורה איתי זה שאני פשוט מוצא את עצמי קורבן העבר של עצמי. אני מוצא את עצמי קורבן גם במערכת הזוגיות שלי, גם במערכת ההורות שלי. אני מוצא את עצמי בעצם מגיב בצורה קורבנית למה שקרה איתי. אני בצער מזה, זה מקווץ לי את הלב, זה סוגר עליי, ובסופו של דבר, זה גורם לי להיות במקום שהוא, הכאב הזה הוא לא כאב שמביא איתו רפואה. אני יכול להיות מאוד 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 כואב, גונח את העבר שלי, גונח את הכאב שלי, אבל בעצם במקום
שהוא לא מצמיח לי ישועה, הוא רק בעצם ממשיך לחפור לי את הכאב במקום שאני מונח בו. ובשביל זה בעצם יש לי איזו בקשה עמוקה, בקשת עומק, למצוא דרך חדשה לגאולה שלי. להיות יצירתי. כל עוד אני לא מוצא את הדרך החדשה לגאולה שלי, אז מה שקורה, שאני בעצם מנציח את העבר שלי. גם בתוך הממד של גאולה, יש מובה, שלום עליכם, מובה שיש שני סוגים של גאולות. יש גאולה שנקראת גאולת מצרים. גאולה של מצרים היא בעצם גאולה של העבר. ככה שמעתי ממורי, מורי ורבי, שבעצם הגאולה של העבר היא נקראת גאולת מצרים, אבל יש גאולה של העתיד. אני בעצם חוויתי כל מיני חוויות של גאולה בעבר שלי, כל מיני תבניות של איך הגאולה שלי צריכה להיראות, וזה היציאת מצרים שלי, זה מדהים, זה מאוד מאוד עוזר לי בהרבה דברים, אבל זה גם תוקע אותי בהרבה מאוד דברים. אני זיהיתי קשר טוב עם בן אדם, זה היה סוג של גאולת מצרים. ואז אחרי זה בעצם אני מחפש קשר אחר, ואני מחפש בדיוק את הקשר הקודם שהיה לי. אז עכשיו מה שקרה, זה שגאולת מצרים היא בעצמה תוקעת אותי. הגאולה שלי הופכת להיות הגלות שלי. לא רק העבר הכואב שלי הופך להיות מה שבעצם גורם להווה שלי להיעצר, אלא גם הגאולה של העבר שלי גורמת לי להיעצר, לעבור איזה מעצור מסוים. בעצם שני הדברים האלה, הם יוצרים כאב, הם יוצרים כאב עמוק, שהוא לא מאפשר לי לפגוש את המפגש החדש שאני מבקש לפגוש בהווה. הגאולה האחרונה היא נקראת גאולת בית המקדש. היא בעצם מרמזת על האינסופיות של הבחירה שלנו. כתוב שביציאת מצרים הגאולה הייתה גאולה של אצבע. אצבע אלוקים. הגאולה של קריאת ים סוף הייתה גאולה של יד. הגאולה של יציאת של בית המקדש, הגאולה לעתיד לבוא, היא גאולה של שני ידיים. מקדש השם כוננו ידיך, שני ידיים. פלא גדול, כן. חרטומי מצרים אומרים לפרו, אצבע אלוקימי, זאת יציאת מצרים. על הים ראו את היד הגדולה, אשר עשה השם למצרים. זה על הים. בבית המקדש, מקדש השם כוננו ידיך. המציאות של שני ידיים זה בעצם לקבל משהו בצורה אחרת לחלוטין. בצורה של שני ידיים זה בעצם מגלה לי שיש שם את היד הימנית ואת היד השמאלית. היד הימנית היא מגלה את עוצמת הרוח, והיד השמאלית היא מגלה את עוצמת החומר. פלא גדול. גאולת מצרים וקריאת ים סוף הם מגלות איתם את גאולת הרוח. הרוח גואלת את החומר. החומר נכנע ומשתעבד לרוח, ופתאום הים נקרע לשניים ומערכת הטבע משתבשת לחלוטין. זה הגאולה הקודמת שהייתה לנו. זה נקרא ניסים מעל הטבע. אני חי על הנס. חייתי על הנס בכל מיני סיטואציות, בכל מיני מצבים. אף על פי שכל הגשמיות הייתה לרעתי, היה לי פה נס. הגאולה האחרונה היא מגלה לנו בעצם גאולה של שני ידיים. יד ימין שהיא כנגד הרוח, ויד שמאל שהיא כנגד החומר. אני בעצם לומד לקבל את העולם עם החומר שבו. אני לומד ליצור דיאלוג בין הרוח לבין החומר. ככה שמעתי באותו עניין מהרב שלי על העניין הזה של משה. שהוא יצא, כשבני ישראל יצאו ממצרים, הקדוש ברוך הוא מבקש ממשה להקות את הסלע, ואז יוצאים ממנו מים. אחרי 40 שנה, לפני שהם נכנסים לארץ, הקדוש ברוך הוא מבקש ממשה לדבר עם הסלע, אבל משה ממשיך להקות אותו, כי הגאולה השתנתה, סוג הגאולה השתנה. אנחנו כבר לא מקים את החומר, אנחנו יוצרים איתו דיאלוג. פלא גדול, זה עמוק עמוק.
אני כבר לא מפחד מחומר, אני יוצא איתו שלום. פלא גדול. אני לא מפחד מפיצה הילדות שלי, אני לא מנסה בעצם לדלג מעליהם, לחתוך אותם, להעלים אותם. אני עובר דרכם. זאת היא הגאולה האחרונה. פלא גדול. בשני ידיים. אני מקבל בשני ידיים את החיים שלי. זאת אומרת, אני לא ביד אחת ויד אחרת, אני אומר לו תודה. בשתי ידיים אני מקבל את החיים שלי. זה חלק מהעניין הזה. שלום עליכם. שלום עליכם. חלק מהיופי שמחכה לכל אחד ואחת מאיתנו, זה היכולת שלנו לקבל את המציאות בשתי ידיים. כשאני פוגש את ההווה ואני עדיין מנסה בעצם להיגאל עם הגאולה הקודמת שהייתה לי, אני רואה שזה כבר לא הולך. זה כבר לא זה. גם המושג שלי של גאולה צריך לעבור איזה תהליך של התבגרות. אני בעצם מנסה שהדברים ילכו כמו שהם הלכו לי פעם, ואני אומר, זה לא מה שהיה פעם. זה לא מה שהיה פעם. אני דופק את הראש בקיר על זה שההווה שלי הוא לא העבר שלי. ובעצם הבורא מבקש ממני את מתנת היצירתיות. ממש ככה. בשביל לקבל את הגאולה שלי, אני חייב את שני הידיים שלי. אני לא יכול בעצם להתעלם מזה שיש לי שני ידיים. שיש לי יד בחומר ויד ברוח. יד למעלה ויד למטה. פלא גדול. רק ברגע שאני מודע לשני הכוחות שתמונים בתוכי, אז יש לי אפשרות למצוא את הגאולה החדשה שלי. ויש בקשה עמוקה בתוכי לחפש את הגאולה החדשה. דיברנו על זה שהגלות, שהעבר שלי, סליחה, העבר, הוא זה שיוצר לי את ההווה שלי. זה באופן לא מודע. כשאני לא מודע, אז כל המציאות של ההווה שלי היא תוצאה של העבר. איך שחינכו אותי, זה מה אני היום. מה שקרה לי במערכות יחסים, זה מה שיקרה לי גם במערכת יחסים הקרובה. מה שקרה לי במקומות עבודה, זה מה שיקרה לי עכשיו. וזה באמת מה שיקרה. כל עוד אני לא מצליח לפתוח את התודעה שלי לתודעה חדשה, אז כנראה שמה שקרה זה גם מה שיקרה. היכולת שלי בעצם לקבל את הגאולה שלי מחדש היא לעשות מה שקוראת אשתי היקרה, ריסטארט, התחול, התחול החיים שלי. בעצם אני מזהה שכרגע כל החיים שלי הם נורא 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 כבדים, כמו פלאפון שיש לו המון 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 זיכרון בתוכו, ממש ככה. מה הפלאפון שלי, שיש לו המון המון דברים בתוכו? מה? אתה אומר, הגיע הזמן להחליף. אני עדיין באחיזה בעבר. טוב, נדבר על זה אחרי זה. אני מזהה שיש בי המון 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 כובד של משקל שמתאים לי את החיים, כובד של כאב, של עצבות, של מלנכוליה, של שיממון, של דרישה עצמית, של קיפוח. אין בעיה. של קורבנות. בעצם כל הדברים האלה הם יוצרים אצלי. אין בעיה. כל הדברים האלה הם יוצרים אצלי. תוצאה שאני ממשיך את הכאב שעבר עליי. אני ממשיך אותו כי אני אומר, אין לי ברירה. מה שהיה זה מה שהיה. יש לי בחירה? כן. יש לי בחירה שמה שהיה הוא לא מה שיהיה. יש לי בחירה בהרבה מאוד דברים. יש דברים שאין לי בהם בחירה. את העבר שלי אני לא יכול למחוק. אני גם לא צריך למחוק אותו. אבל אני יכול ללמוד אותו. אני יכול ללמוד מה מהעבר שלי מנחה אותי, שאני כבר לא צריך לקבל את ההנחיה הזאת. איזה מערכות יחסים אני סוחב כבר יותר מדי זמן, שאני כבר לא צריך לסחוב אותם. איזה שיטות פעולה אני סוחב מול החיים שאני כבר לא צריך לסחוב אותם. איזה אג'נדות אני תופס מול החיים שכבר אני לא צריך את האג'נדות האלה. הן דופקות אותי. הן קשורות לעבר שלי. כל עוד אני לא מסתכל מבחוץ על האידיאולוגיות שלי, ואני בהזדהות טוטלית עם האידיאולוגיות שלי, אז אני יכול להמשיך להיות צודק עם אידיאולוגיות, אבל בסבל מאוד מאוד גדול. כשאני מזהה בעצם אידיאולוגיות מכאיבות, אני מזהה בעצם פיצי ילדות מכאיבים, אי אפשר לפספס את זה. זה מאחיר לי את כל היום שלי, זה ממש מכאיב.
מה שכן אני יכול לעשות זה לגלות את זה ולהגיד את זה בפה. זה מה שגורם לי עכשיו למלנכוליה הזאת. זה מה שגורם לי לעצבות הזאת. תפסתי את זה. אני מזהה בעצם נקודות עבר שמאחירות לי על ההווה. אני מזהה את זה ביצירה שלי. אני מפחד לשנות את היצירה שלי, כי היצירה שלי בעצם, מה שאני מכיר, זה היצירה שהייתה לי אתמול ושלשום. אם אני אפסיק את היצירה הזאת, אז לא יהיה לי כלום להגיד לעולם איפה הסי שלי, איפה הדיבור שלי. אם אני אתנתק מהיצירה שהייתה לי בעבר, יקרה הדבר הכי מפחיד בעולם. תהיה לי יצירה חדשה. פלא גדול. הקדוש ברוך הוא יצירתי. אני בעצם ניגש אליו ואני אומר לו, שמה, הגאולה שגאלת אותי לפני חודשיים הייתה מדהימה. הייתי רוצה שתעשה את זה שוב פעם עכשיו, אתה יכול? ואז הוא אומר לי, תקשיב יעקב, אני אוהב אותך, אתה בן אדם נחמד, אבל אני יצירתי. אני, זה כבר עבר ממזמן, זה היה לפני חודשיים, אתה יודע כמה דברים כבר הספקתי בחודשיים. מלחמות, שקיעות, זריחות, כל מיני דברים נפלאים. תמשיך, נשמה, תתפתח. בעצם במקום להאחז בגאולת מצרים שהייתה לי, ולנסות להלביש עליה את הדפוס של איך אמור להיות הדברים, אני מבקש ללמוד גאולה חדשה. להיות קשוב. ללמוד מה הבורא מדבר איתי היום בהווה. זאת פריצת דרך אמיתית לחיים שלי. אני לא יודע איך הטוב הזה אמור להיות היום. נכון. נכון מאוד, זה קשה, אבל אנחנו לא יודעים איך הגאולה שלנו תראה. לכן, בעצם יש לנו עניין גדול בעצם לרצות טוב ולרצות את הטוב שלנו, אבל גם יש לי עניין גדול לפתוח את העיניים ואת האוזניים ואת הנחיריים ואת כל החושים האפשריים ואת כלי ההבנה בעיקר, כדי להיחשף לגאולה שלי. זאת אומרת, אני צריך להכיר, בשביל לשמוע את הגאולה של בית המקדש, האישי שלי גם כן, מעבר לבית המקדש הגלובלי, אז יש לי עניין גדול בעצם להיחשף למשהו שאני לא מכיר. וזה נורא, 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 נורא מפחיד הדבר הזה. זה נורא מפחיד. בגלל שכשאני נמצא בריק בין המקום שאני רואה שגאולת מצרים היא כבר לא מגיעה שוב פעם, היא כבר לא תספק אותי שוב פעם. הגאולה שלי כבר לא, הגאולה שהייתה לי לפני כמה וכמה שנים, היא כבר לא הגאולה שתהיה לי עכשיו, זה לא ילך. יכול להיות שלפני כמה וכמה שנים פתאום הייתי ברחוב, ומישהו אמר לי איזה דיבור, והלב שלי התמלא באושר גדול, ואמרתי, גאולה. גאולה, מדהים. וזה פעל. ואז עברו כמה חודשים, ואני מחכה לעוד איזה איש שירד מהאוטובוס ויגיד לי איזה דיבור, אבל זה לא קורה. ומישהו אומר לי, זה דיבור דומה, אבל זה כבר לא מפעיל אותי. כי זה כבר לא הגאולה שלי. זה הייתה הגאולה שהייתה לי. אבל עכשיו מגיע לי לקבל גאולה חדשה. זאת אומרת, תפיסה חדשה של איך הדברים צריכים להיות, זה מההווה, מהכאן ועכשיו. למצוא את זה. יש מושג שנקרא נפילת האמונה. רבי נחמן, מושג שרבי נחמן מתאר אותו, כמו נפילת מתח, פתאום יש איזה נפילת מתח, יש נפילת האמונה. נפילת האמונה זה חוויה מאוד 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 קשה, כי אמונה זה בעצם הקרקע שלי. כשנופלת לי האמונה, נופלת לי הרצפה שלי. זה בערך אותה חוויה. נופלת לך הרצפה מתחת לרגליים, זאת אומרת שנפלה לך האמונה, האני מאמין שלך. כשנופלת לי האמונה, אני במצב לא מוגן. אני במצב כואב ולא מוגן. זה הרגע שאני בעצם מבין שמה שהיה לי כבר לא מספק אותי. שאני מחכה למשהו שלא הולך להגיע. שהתקווה שאני בניתי עליה ובניתי עליה ובניתי עליה, היא לא נמצאת. זה חוויה כל כך מערערת שנופלת לי האמונה מהרגליים, נופלת לי הרצפה. אמונה זה קרקע, כמו שכתוב, שכון ארץ וראה אמונה. ארץ. בארץ אני מנהל את האמונה שלי. ברגע שיש לי נפילת האמונה, אני לא מוצא על מה אני יכול בעצם להתאמך. איפה הרצפה שלי? מה? ארץ? דרך. זה, ארץ זה דרך וגם אמונה, כן.
ברגע שנפלה לי הארץ, נפלה לי האמונה שלי, הקרקע שלי נפלה, אז אני מבין שיש לי מסע לחפש מחדש את המים שמגדילים לי את האמונה. אחד מהברכות העמוקות, רוקה הארץ על המים. הארץ, יש לה בעצם, הקרקע של הארץ זה מים. הקרקע היא גם בתוך הלב שלי. כשאני מזהה שפתאום הלב שלי הוא לא מה שהיה לפני שנה ושנתיים ושלוש שנים, לא מספקים אותו אותם דברים, לא מחיים אותו אותם דברים, לא מסובכים אותו אותם דברים. אני בעצם מבין שהקרקע שלי, הליבית, היא הלכה לאיבוד. היא נפלה לי. היא כבר לא משמחת אותי יותר. ועכשיו אני צריך לצאת למסע. המסע הזה, ככה מובא אצל רבי נחמן, הוא נקרא מסע אחרי המים העמוקים. יש מים רדודים שהם למתחילים, ואחרי שאתה לומד את העיקרון של כל התנועות עם הידיים והרגליים, אז אתה עובר למים העמוקים. פלא גדול. מים עמוקים עצה בלב איש. ככה כתוב במשלי, שהמים העמוקים ביותר זאת העצה שמתחבט לך בתוך הלב. פלא גדול. אלה המים הכי עמוקים בעולם. מדהים. המים העמוקים האלה, רבי נחמן אומר שברגע שאני מצליח לטעום מהם, הם מתחילים להשקוט לי בחזרה אמונה. הם מתחילים להגדיל לי את האמונה שנמצאת בתוכי, כי האמונה שלי היא נפלה, אני לא מוצא אותה. אני לא מוצא במה להאמין. הכל נראה לי... מה, זה גשם כזה? חזרות, חזרות, איזה יופי. איזה פלא. איזה יופי. אני בעצם מבין שמה שהחזיק אותי הוא כבר לא, הוא לא מחזיק אותי. אני יכול לתלות אותו כמו סטיקר על האוטו, אבל אני לא יכול להתפעם ממנו מתוך הלב. אני לא יכול בתום שזה יחיה אותי, שזה יתמוך בי, שזה ייתן לי תקווה. ואז יש לי מסע לחפש אחרי המים העמוקים, עצה בלב איש. יש עצות שהן לא באות מהמים העמוקים. עצה שהיא לא באה מהמים העמוקים, זה עצה שהיא בעצם מגיעה מתוך... עצה שנתפסה על המציאות שהייתה. זאת אומרת, הייתה לי מציאות מסוימת בעבר, ממנה למדתי איך צריך להתנהג, ועכשיו אני מתנהג לפי מה שהיה בעבר. אני עושה גזור והדבק. אבל כרגע אני מבין שעצות כאלה הן לא יכולות לתת לי עזרה. לפעמים אני יכול להתוועץ עם בן אדם חכם, שהוא בעל ניסיון, והוא נותן לי עצה נורא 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 פרקטית, נורא הגיונית, נורא סטנדרטית, אבל היא לא מגיעה מתוך המקום שנקרא מים עמוקים. מים עמוקים זה משהו מאוד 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 אינטימי. בעצם זאת עצה שרק אני יכול להוציא אותה. או בן אדם שיודע להיות בהזדהות ולהבין את המקום שאני מונח בו. שזה נקרא איש תבונות. מים עמוקים עצה בלב איש, ואיש תבונות ידלנה. בן אדם שיכול לדלות אותה, זה רק בן אדם שהוא מבין. לא איש ידיעות, אלא איש תבונות. לא בן אדם שיודע מה צריך לעשות כי ככה עושים, אלא בן אדם שהוא מבין. גם אני יכול להיות האיש תבונות ולדלות מעצמי את העצה שנמצאת בתוכי. אבל בשביל זה אני צריך לא לדעת, לעשות ריסטארט, לעשות התחול לאיך שאני מגיב לחיים שלי. פלא גדול. כל עוד אני בעצם מנסה לתת את העצה הקבועה למקרה הקבוע שלי, זה בוודאי לא משם תצא הגאולה שלי. למה? איך אני יודע את זה? כי כבר עשיתי את זה כל כך הרבה פעמים וראיתי שלא קרתה מזה גאולה. אז כנראה שגם הפעם לא תקרה מזה גאולה. הדרך היחידה שלי בעצם לקבל שוני זה לעשות משהו שונה. והדבר השונה הזה, מעבר למעשה פרקטי שונה, זה למצוא עצה עמוקה, את המים העמוקים האלה. את עצת העומק, עצה שהיא בעצם לא תלויה במה שהיה, אלא שהיא תלויה במה שנמצא. בשביל זה אני חייב להיות איש תבונות, אדם שהוא מבין ולא אדם שהוא יודע. כל עוד אני אדם יודע, אני בעצם ברור לי איך הדברים צריכים להיות, אז אני עדיין תקוע בתוך תבניות שמונעות ממני את הגאולה של עצמי. המקום שנקרא מים עמוקים עצה בלב איש, זה מקום שהוא בעצם לא מפחד בכלל. איך אני יכול לזהות את העצה הזאת? קודם כל, הדרך הראשונה להגיע אליה
זה היעדר פחד. אני לא מפחד. אני לא מפחד להיות. אני מעיז להיות. העצה הזאת העמוקה היא נקראת שורש האמונה הבסיסית שנמצאת בתוכי. למה היא נקראת שורש האמונה הבסיסית בתוכי? כי העצה הזאת היא אומרת, תקשיב, אתה לא צריך ללמוד עוד כלום בשביל להיות שמח. אתה לא צריך בעצם לחכות עוד חודש או חודשיים או שנה או 10 שנים כדי להיות שמח. תחפש את השמחה עכשיו. העצה הזאת היא אומרת, יש בך את הכוח, אני מאמין בך שכרגע עם כל האישיות שלך יש לך את הכלים כרגע למצוא פה פתרון יצירתי לדבר הזה. הסתכלות יצירתית לעכשיו. גם על דבר שחסר לי בעצם הרבה הרבה זמן. חסר לי מימוש ואני לא אמצא אותו עכשיו, תוך שנייה. אבל הלב שלי יכול להיות שקט עכשיו אם אני אמצא מים עצה בתוך הלב שלי. הלב שלי יוכל להיות שקט עכשיו בתוך החיפוש הזה. אני מבין שכשהלב שלי בסערות גדולות ובפחדים גדולים ואני חווה את החיסרון, לחוות את החיסרון זה דבר שהוא חשוב לפעמים, לפעמים אפילו חשוב מאוד, אבל אני מבין שאני חייב לתת צלילה למים העמוקים שנמצאים בתוכי, להבין את המערכת הזאת, כי אני לא יכול לחיות מתוך לייסר את עצמי. האיסורים העצמיים האלה הם לא מביאים לי את הגאולה. הם חופרים לי בתוך כאב, והם לא נותנים לי מבט של יישוב הדעת ושל עומק להסתכל על כל הסיטואציה הזאת במצב אחר. כשאני מיוסר מאשמה, מהלקאה עצמית, ממקומות עצמיים, זה לא מקרב אותי אל הגאולה שלי. זה רק מרחיק אותי ממנה. זה רק גורם לי להרגיש רע עם עצמי. אני מבקש למצוא בעצם את המים העמוקים שבתוכי, שמחביאים בתוכם את העצה ומגדילים לי את האמונה. האמונה היא מתחילה קודם כל באמונה בעצמי. אחרי זה באמונה בחיים ואחרי זה באמונה בבורא. דיברנו על זה שיש שלושה מיני מצבים. מצב אחד נקרא בנפש האדם, שלושה מיני מצבים. מצב אחד הוא נקרא מצב בריא. מצב שני נקרא מצב חולה. מצב שלישי נקרא מת. שלושה מצבים. בריא, איך אתה יכול לדעת שאתה בריא במשהו? שאתה כל הזמן נוצר שם. בריא זה מלשון בריאה חדשה. הקדוש ברוך הוא בורא אותי כל רגע ורגע. זה נקרא מצב בריא. זאת אומרת שאני מסתכל על הדברים עכשיו, לא בגלל שהם היו פה אתמול, שלשום, לפני עשור, אלא עכשיו קורה פה משהו טוב. ככל שאני בריא, אני מחזק את הבריאות שלי, אני יותר ויותר נברא. הבריאות זה סוד השמחה. מצב שני נקרא מצב חולה. חולה זה מלשון מחול, מעגלים. אני בעצם חוזר על עצמי שוב פעם ושוב פעם לאותה נקודה. אני עושה פעולה, אני מתעצבן, אני מתפייס, אני עושה פעולה, אני מתעצבן, אני מתפייס. זה דוגמה למחלה. מחלה זה בעצם משהו שהוא כל הזמן במחול תמידי, מתמיד, שהוא לא מאפשר לי בעצם לעבור שם איזו התפתחות מסוימת באותו תחום. אני מזהה את המחלה הזאת בהסתכלות שלי כלפי זוגיות, או כלפי פרנסה, או כלפי הורות, או סתם כלפי עצמי באיזה חלק מסוים של החיים שלי, ששם אני מזהה שאני מאוד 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 חולה, כי אני כל הזמן חוזר על עצמי. יש לי בקשה עמוקה לה, שאת המקומות בעצם שהם כרגע עדיין עם מחלה, הם יעברו למדרגה של בריאה חדשה. המקום השלישי נקרא מת. מקום בתוכי שהוא אפילו לא שם לב שהוא חולה, שהוא כבר לא מרגיש, שהוא כבר לא נעלב, שהוא כבר לא נפגע. מקום שהוא באדישות, שהוא לא יודע שהחיים יכולים להיות אחרת באותו מקום. זה מקום שהוא כבר מת.
כשמקום מת הופך להיות מקום חולה, הוא בעצם פתאום אני מרגיש כאב, ואז אני מרגיש שמשהו, אני מבין שמשהו טוב מתחיל לקרות איתי. אבל כדי לעבור ממצב חולה למצב בריא, זה אומר שאני צריך לוותר על איך אני יודע את החיים, ללמוד אותם מחדש. ברגע שאני מנסה להחזיק את מערכת היחסים שיש לי היום, בגלל שאני מחויב לה, בגלל שאני התחייבתי לה, בגלל שהיא בסדר, אני מבין שזה לא תכלית שלמה, זה לא המצב הבריא שיכול להיות במערכת יחסים. מערכת יחסים זה שהיום אני לומד להכיר את בן הזוג שלי. ברגע שאני הולך לעבודה, כי אם אני לא אלך היום לעבודה, אז יפטרו אותי. זה לא דבר שלם, זה דבר חולה, זה דבר כואב. כשאני לא מצליח למצוא את עצמי בעצם נברא בתוך העבודה הזאת. כשאני מוצא את העבודה הזאת במקום שהוא בריא, אז אני בעצם מזהה היום את ההתחדשות של הבורא בתוך הדבר הזה. יש בקשת עומק. בקשת עומק. בעצם לפגוש מחדש את החיים של עצמי. לא להנציח את מה שהיה איתי, אלא לפגוש מחדש את החיים של עצמי. החיים של עצמי בעצם מבקשים ממני את האמירה שלי. אני לא רוצה רק להמשיך להגיב למה שקרה איתי, אלא אני רוצה להיות בעל בחירה. שלום עליכם. אני רוצה להיות בעל בחירה. אני לא רוצה להיות רק תוצאה של מה שהיה איתי. יש לי את כל הסיבות להתמרמר, להיות בצער, על הגורל שלי, על המציאות שלי. יש לי את כל הסיבות להיות בהאשמה כלפי הדמויות שמצאות סביבי, אבל אני מזהה שזה מרחיק אותי מהגאולה האחרונה, שהיא גאולה של שני ידיים, יד אחת ברוח ויד אחת בחומר, שהיא לא מסתפקת בעצם. משהו בתוכי כבר לא יכול להסתפק בגאולת הרוח. משהו בתוכי מבקש גאולת הרוח וגאולת החומר. אני מזהה שבעצם היכולת הזאת, שלום עליכם, שלום עליכם. אני מזהה שהיכולת הזאת היא תוכל לפתח אותי רק אם אני אסכים להיפתח אליה. כל עוד אני לא מסכים להיפתח ליכולת הזאת, כל עוד אני לא מסכים להיפתח ליכולת הזאת, אז אני מגלה שיש שם עדיין משהו שאני עדיין בחרתי להישאר בעבר של עצמי, להנציח אותו. אין כל חדש תחת השמש. ברור לי בעצם איך תיגמר מערכת הזוגיות הזאת שאני מתחיל אותה עכשיו, כי אני יודע שבשלב שאנחנו נכיר יותר ונכיר יותר, אז אני אגלה את הדפקטים של האישיות שלי ושם זה ייגמר. כי ברור לי, כי אני בעצם כבר מונהל, מתנהל על פי תבניות שחייתי לפיהם. הרגע שאני לומד את התבניות האלה ואני אומר ככה עם התבניות שאני חי איתם, אבל לא עוד. אני לא רוצה להיות עדיין כבר מנועל מהתבניות האלה. זה הרגע שאני יכול להתחיל לקבל את הגאולה שלי העכשווית. הרגע שמבקש ממני יצירתיות. להתעדכן ביצירתיות של הבורא. להתחיל את החיים שלי. כן. נכון. איך לשבור את הציורים הקדמוניים שחקוקים? נכון מאוד. זה מוטבע מאוד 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 חזק. איך אני יכול לשבור את הציורים הקדמוניים האלה? שאלה נפלאה. קודם כל, ברגע שאני מצליח לזהות אותם, להגיד אותם שזה ציורים, אז הם כבר לא חלק בלתי נפרד ממני. כי כשאני בעצם בהזדהות טוטלית עם התבניות האלה,
אני לא מסתכל, אני לא יכול להגדיר אותה מבחוץ. אבל הציורים האמיתיים זה לא... זה נכון שהחברה היא עוד יותר מקשה עליי לשנות את עצמי. יש ספר נפלא של... שזכיתי לקרוא אותו בעברי, כשזכיתי להיות אדם מעשן. פעם הייתי אדם מעשן. וקראתי ספר שנקרא הדרך הקלה להפסיק לעשן. רב מחר, מאוד ייחודי מצידי. קראתי אותו והפסקתי לעשן. זה האמת שזה ממש פעל עליי. מאוד מאוד עזר לי. כן? אשריך. איזה יופי. זה היה נפלא. הייתי יושב, החלטתי ללמוד אותו וממש כתפילה. הייתי לומד אותו אחרי התפילה עם התפילין. הייתי קורא מהספר הזה, שכתב אותו איזה גוי קדוש. וממש הייתה לי תפילה שעל ידי כוח הקריאה הזאת, הקדוש ברוך הוא יברא לי מלאכים שיסייעו בעדי. הוא כותב שם בספר משהו מאוד מאוד חזק. הוא כותב שמה, כשאתה תחליט שאתה כבר לא מעשן, שאתה לא תעשן, אחד מהדברים, מהניסיונות הקשים, זה לפגוש אנשים שלאדם היית מעשן. זה ניסיון מאוד מאוד גדול, כי אתה אומר, מה נשמע? בסדר, בוא נעשן. זה יכול להיות אנשים שגם אין לי מה לדבר איתם, רק לעשן איתם ביחד ולעשות גבות קשוחות כאלה. גבות לא ורבליות, מה שנקרא. אתה לא צריך להיות ורבלי, כי אתה מעשן. זה אחד מהיתרונות של עישון, דרך אגב, זה עוד חסר לי. אבל, אז ההצעה שהוא נותן שם, הוא אומר, הוא אומר, קודם כל להיפגש עם האנשים האלה, לא לדחות את זה. ואני יכול להגיד לך עם כמה וכמה דברים שאני זכיתי להיגמל מהם, לא רק מסיגריות, גם דברים נפשיים, שאני זוכר כמה וכמה אנשים שהמערכת יחסים שלי הייתה איתם על בסיס שהוא כבר לא היה לי טוב, וזכיתי לעשות איתם שינוי בדבר הזה. זו שאלה בפני עצמה, שאלה שאתה שואל, זו שאלה מאוד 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 אמיתית, איך אני מייצר דפוס של שינוי אחרי שאני רוצה לשנות אותו מול בן אדם שמולי? שאלה מאוד מאוד אמיתית. קודם כל בעצם יש פה את הנקודה של לזהות את הדפוס הזה, לזהות את התבנית הזאת בכלל. לקרוא לה בשם, להגיד, יש פה איזה משהו, יש פה איזה יציאה שבה אני מתנהג בצורה שהיא לא מקדמת את האהבה שלי. לא מקדמת את האהבה. אבל מה, אני רגיל לעשות את זה עם הבן אדם הזה והזה. וזה כבר לא אני. יש בן אדם מסוים שאיתו אני מדבר כמו איזה טינג'ר בגיל 16. לא נעים. אבל זה כבר לא אני, זה לא מעדכן אותי, זה לא יוצר לי משהו נעים. יש לי דרך מסוימת לדבר עם נשים, יש לי דרך מסוימת לדבר עם חברים טובים. אז קודם כל, עצם זה שאני מצליח לזהות את זה, זה דבר מאוד מאוד גדול, כי אני, בזה שאני מזהה את זה, אני לא בהזדהות עם זה. ואז יש את מה שאתה מעלה, שזה בעצם איך אני מתמודד מול בן אדם שכבר אני בדינמיקה קבועה איתו מאוד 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 על בסיס שאני כבר לא רוצה אותה. המקום שאני גיליתי שהוא נראה לי שאין מנוס לדרך אחרת, זה לעבור דרך האי נוחות. האי נוחות זה חוויה מאוד מאוד קשה. זה בעצם יש, בעצם כשאנחנו נפגשים עם בן אדם, אנחנו משחקים איתו מעין משחק של פינג פונג. אור ישר ואור חוזר. הוא אומר לך משהו, ואתה עונה לו באותו קלף שאתם רגילים לדבר. וכשאתה בעצם מחליט לשנות דפוס של דינמיקה עם בן אדם שהיא כבר לא נכונה לך, אתה מפסיק את המשחק הזה. וזה מאוד מאוד מביך. מאוד מאוד מביך. כי הוא מצפה, הוא אומר, למה אתה לא עונה לי כמו שתמיד אנחנו רגילים? מה קרה? אתה מרגיש טוב? כן, כן, מרגיש טוב מאוד, ברוך השם. מה שלומך אתה? בסדר. מה שיכול לקרות אחרי כזה דבר של כזה משבר, זה או שזה יקרה עוד פעמיים שלוש, ואחרי זה מה שיקרה, זה שאו שהבן אדם הזה, שעבר את הכאב הזה מולך, הוא יעזוב אותך,
יתרחק ממך, או שאתה תתרחק ממנו, או שפתאום תתגלה דרך חדשה. בעצם היכולת שלנו לעבור שינוי בעצם מתבנית של מה שהיה למה שהווה כרגע, זה דבר מאוד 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 מופלא. כי זה בעצם מאפשר לי להאמין שיש בתוכי משהו אמיתי. זאת אומרת, זה לא שאני צריך ללמוד לימודים של 10 שנים כדי להיות אני. זה לא שאני צריך... זה לא. יש משהו הרבה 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 יותר בסיסי בתוך החיים שלי, ששם תהיה הגאולה שלי. וזה המים העמוקים. מובא בפרקי אבות, במקום שאין אנשים, ישתדל להיות איש. פלא גדול. זה מרמז בעצם על מקום בנפש. מקום בנפש שהוא לא מאויש באישיות, זה ההתעסקות שאתה צריך לעשות שם. ישתדל להיות איש. זאת אומרת, זה העצה העמוקה שנמצאת בתוך הלב, המים העמוקים שנמצאים בתוך הלב, זה בעצם האישיות שלך. המקום שבלעדי אני לא איש, אני לא אישיות. זה מקום לא מאויש. זה מקום שאין בו אנשים. מקום ריק. המקום הזה הוא כל כך ריק, שבעצם מה שמוביל אותו כבר שנים זה מאורעות העבר. כל מה שקרה בו. אבל כשאני בעצם מתחבר לאותו מקום ואני משתדל להיות איש, כל ההשתדלות שלי זה לחפש את האיש שבתוכי. אני לא מנסה לסתום את זה בכישרונות שאני אלמד עכשיו, בסדנאות שאני אלמד, במקומות כאלה. זה הרבה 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 יותר פשוט. כל הכלים וכל הכישרונות אלה דברים נפלאים, אבל הם יכולים לשרת את האיש שנמצא בתוכי. אבל בלי האיש שנמצא בתוכי, אני מרגיש ריק. אני יכול ללמוד כל כך הרבה דברים, כל כך הרבה שנים, ועדיין להרגיש נבוב. איך זה יכול להיות? עדיין להרגיש בלי עצה. כי העצה הזאת, זאת לא עצה פרקטית שאמורה לפתור לי את העניין בצורה פרקטית. זאת עצה של הבנה. הבנה מי אני, בעצם. כל עוד אני לא מבין מי אני, אז התפיסה שלי של הגאולה, היא בעצם מעכבת אותי מהגאולה של עצמי. היא בעצמה הזאת שמעכבת אותי מהגאולה של עצמי. כי אני תופס אותה בצורה לא נכונה. בצורה של מה שהיה טוב לי. אבל היום זה כבר לא טוב לי. זה גאולת מצרים. אבל זאת לא גאולת עתיד לבוא. יש לנו תפילה גדולה מעומק הלב להתחבר לאיש שבתוכנו, לאישה שבתוכנו, לעצת העומק שנמצאת בפנים, למים העמוקים שהם בעצם מגדילים לי את האמונה. האמונה הזאת זה משהו מאוד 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 כנה, מאוד אמיתי. אנחנו נמצאים ביום של האמת של האמת. תפארת שבתפארת, זה הספירה היומית. זה בעצם משהו שהוא מאוד מאוד כנה, מאוד אמיתי. האמונה הזאת היא מאוד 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 אמיתית, כמו שכתוב בזוהר. אמונה היא נקראת כאשר מתחברת באמת. אמת ואמונה. אמונה היא נקראת כשמתחברת בכנות. בלי כנות, אין אמונה. יש אמונה שהיא באה מהבסיס, מהקרקע של הבטן שלי. מהמים שנמצאים בקרקע של הבטן שלי. עד שאני לא אגיע אליה, אז אני מרגיש אבוד. אני יכול לעשות המון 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 דברים, אבל אין לי שום בקרה בעצם לנקודת האיש שנמצאת בתוכי. והגאולה יכולה להיות בכל מיני צורות. מעשה והבעל שם טוב, שהגיע אליו פעם אחת איזה איש אחד, דפק אצלו בדלת, סיפור שסיפרתי פה כמה פעמים, סיפור נפלא בעיניי. והאיש הזה דפק אצלו בדלת, והבעל שם טוב הקדוש פותח לו את הדלת, והוא אומר לו, שלום עליך, אומר שלום. אומר, שואל אותו הבעל שם טוב, מה שלומך? אומר לו, טוב, תודה. אומר לו, יופי. אתה רצית משהו? יש דרך שאני יכול לעזור לך? אומר לו, האמת לא. אומר לו, יופי. אומר לו, כן, ברוך השם, תשמע, חיים מטיבים איתי, אני בן אדם עשיר. הבנות שלי עכשיו מצאתי לכל אחת מהם שידוך. אני למדתי הרבה שנים בישיבה, אז גם יש לי הרבה תורה. אבל שמעתי שיש עניין להגיד שלום לצדיקים, אז שלום עליך. אומר לו, שלום. בעצם אתה לא צריך כלום? כלום. רק רציתי להגיד שלום, זה הכל. התראות. אז הבעל שם טוב אומר לו, יופי. אז שלום. אומר לו, שלום. אומר לו, אבל שמע, אם כבר הגעת, סיפורים אתה אוהב? אומר לו, כן. אומר, אז אני אספר לך סיפור.
אומר לו, טוב, נשמע סיפור, זה כבר טוב. אומר, מעשה שהיה ב... לפני הרבה הרבה שנים, באיזו עיירה אחת, חיו להם שני חברים הכי טובים. כמו אחים. חברים הכי טובים. זה עם זה וזה עם זה. וכל אחד גדל, ותפס לו איזה כיוון קצת שונה. ושניהם עברו לעיירות אחרות, ולאט לאט הקשר התנתק, ושניהם נהיו אנשים מאוד מאוד מבוססים כלכלית. בעלי הון. יום אחד, אחד מהם בעצם... ירד מנכסיו לגמרי, עשה איזה טעות בפרנסה וגלגלו בעולם, ירד מנכסיו לחלוטין. הוא לא יודע מה לעשות, מנסה כל מיני דרכים, אומר לאשתו, תקשיבי, אני יודע מה, אין לי ברירה אחרת, יש לי את החבר שלי שכבר ניתק איתו הקשר, אבל אני אגש אליו, מה יש לי להפסיד? לקח את המעט כסף שלא היה לו ונסע לארץ ההיא, כתב מכתב לחבר שלו, והוא מגיע לחבר, והחבר מקבל אותו בסבר פנים טובות, ומראה לו את כל עונו ואושרו, והוא רואה אותו שהוא עם בגדים בלויים, והוא בוכה איתו, הוא אומר לו, שמע, איך הגעת למצב הזה? הוא אומר לו, גלגל הוא בעולם, מה נעשה? הוא אומר לו, אולי יש מצב שתוכל לעזור לי לכמה שבועות, או כמה זמן ככה, עד שאני אוכל רק להתחיל משהו, ואני אחזיר לך הלוואה. אומר לו, החבר לא. אני נותן לך חצי מכל הכסף שלי, בלי הלוואה. אומר לו, מה, אתה רציני? אומר לו, תשמע, אתה כמו אח בשבילי. אני לא מוותר עליך. נתן לו חצי מכל עונו, במקום. אומר לו, אני בחיים לא אשכח את מה שעשית למעני. התחבקו, התנשקו, והוא הלך לדרכו. החבר שלנו שקיבל את חצי מעונו של החבר השני, הוא באמת לאט לאט עלה, ונהיה בעל הון גדול פי כמה עוד יותר מבהתחלה. והחבר שלנו, שהעניק חצי מהאושר, ירד מנכסיו לחלוטין, תוך כמה חודשים. עברה שנה, שנה וחצי, אמר לי אשתו, אין לי לאן לפנות, הקדוש ברוך הוא יעזור לי אולי דרך החבר הזה, שאז זכינו גם לעזור לו, ובטח הבין את המצוקה שלי. לוקח את כל הכסף שאין לו, ועושה מסע, מגיע עד לעיירה הזאת של החבר, והחבר שמח לקראתו, פוגש אותו, מראה לו את כל הכסף שלו ואת כל הזה, ואומר לו, שמע, אני קרא לי, אומר לו, אני הבנתי שזה מה שקרה לך, ואין לי אלא רק לאחל לך ברכה גדולה והצלחה בחיים. אומר לו, תודה. אז להתראות. אומר לו, מה, אתה רציני? אומר לו, כן, שמע, אתה במצב קשה, אני מבין. הוא כזה לא מבין מה הוא רוצה, אומר לו, שמע, אני אגיד לך את האמת, הייתי שמח ממש לעזור לך גם כלכלית, לא רק לברך אותך. אני פשוט הבנתי ש... אתה ואני קשורים אחד בשני, ואני חושש שאם אני אביא לך כסף עכשיו, אז אני שוב פעם ארד מנכסיי, וזה לא בא לי בטוב. אז שיהיה בהצלחה, אבל אני באמת, אני מתחייב בלי נדר גם להזכיר את שמך בתפילה, ושיהיה ממש כל הטוב עליך. הוא יוצא משם חיוור כולו, כל הכסף שהוציא, שלא היה לו, על הנסיעה, עם איזה קווץ' כזה בתוך הלב, הוא חוזר לאשתו, אין לו את הפנים להגיד לה שזה בעצם לא הצליח. שלום עליכם. ואחרי זה הוא מגיע הביתה, אבל הוא אומר, טוב, תמיד יכולה להיות ישועה ממקום אחר. ובאמת ככה היה, עברו כמה חודשים והוא חזר למצבו הראשון, פלא גדול, חתיכת גלגלים קוראים בסיפור הזה. והחבר שלנו הראשון ירד מנכסיו לחלוטין. לא פשוט. מה הוא יעשה? למי הוא יכול ללכת? לא נעים כל כך ללכת לחבר שאתה דפקת אותו כל כך חזק, אבל זה מה שהוא עשה. לקח את כל הכסף, אמר לו, תשמע, אני לא נעים לי, באמת לא נעים לי, אני עשיתי לך טריק. אמר לו החבר, מה שהיה, היה. אתה מבחינתי אח, ואח, אח נשאר אח. נתן לו חצי מהרכוש שלו שוב פעם. איזה בן אדם, איזה בן אדם.
החבר שקיבל את הכסף הרגיש לא טוב עם עצמו, אבל קיבל את הרכוש, ושניהם נפטרו בסביבה טובה. בהתחלה נפטר זה, אחרי זה נפטר זה. במצב כלכלי מאוד טוב. החבר הזה שפעמיים ככה לקח כסף מחברו ולא עזר לו בשעה שהוא היה בדחק, הגיע לעולם העליון, והוא לא קיבל שם בדיוק מקום איכותי. לא הסתדר לו ככה מקום, אף אחד לא רוצה לשבת לידו ולא הסתדר איתו. אנרגטית הוא היה לא בן אדם פשוט. לא התיישב שם במקום החיובי בעולם הבא. מגיע החבר השני, והוא אומרים לו, תשמע, אתה, יש לך פה, כאילו, אתה כל כולך נצח, אתה בן אדם מדהים. איזה ריח יש לך? יש לך ריח מדהים, כולם, כל הצדיקים רק רוצים לשבת לידך ולהתחבק איתך, יש לך ריח כזה טוב של שמפו גן עדן, מה שנקרא. הוא אומר, זה מדהים, אבל איפה החבר שלי? אומרים לו, מה החבר שלך? הוא אומר, כשחייתי בעולם הזה, היה לי חבר. והוא היה חבר שלי הכי טוב, היה לי אליו מקום בלב. אמרו לו, בונה, אתה לא נגמר, אתה? כאילו, אין לך סוף, אתה כבר די, אתה בעולם הבא, ואתה עדיין לא משחרר. הוא אומר, כן, לא משחרר. לא נכנס לגן עדן אם הוא לא נכנס איתי. אין מצב, לא משחרר. אמרו, תשמע, בן אדם לא משחרר, צריך להעלות את הסיפור שלו לבית דין יותר עליון, והדברים עלו ועשו המון המון רעש, ולא יודעים מה לעשות, הייתה מבוכה גדולה. כי החבר הזה בעצם יש לו אמירה מאוד רצינית, ומצד שני, הבן אדם הוא מריח לא נעים, אין מה לעשות. ולשנות ריח של בן אדם בעולם העליון, צריך לעשות משהו דרסטי. אז אמרו לו, תקשיב, הגענו להחלטה, אבל זאת החלטה לא פשוטה. אתה והחבר שלך, הלא סימפטי, הולכים להיוולד שוב פעם בעולם התחתון. כשני בני אדם, אתם לא תכירו אחד השני. החבר שלך, בעל הריח, הוא הולך להיות בן אדם מאוד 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 עשיר, ואתה הולך להיות בן אדם נורא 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 עני. יהיה לכם אפשרות פעם אחת בחיים להיפגש. אתה תבקש ממנו צדקה. אם הוא ייתן לך צדקה, הוא איתך. ואם לא, אז אין תקנה. אתה מסכים? מסכים. אבל אתה תהיה ממש, ממש, ממש בן אדם בעוני ובצער ובייסורים. אומר לו, אני מסכים. נולדו שניהם, זה אני מרוד, זה השיר גדול, עברו כמה וכמה שנים. ואני המרוד, אחרי 4 ימים שהוא לא אכל, מגיע לבית של איש עשיר, שהוא לא ראה אותו בחיים, והוא דופק שם בדלת. פותח את הדלת המשרת, ואומר לו, אדוני כרגע, בעל הבית כרגע עסוק, והעני הזה פשוט מבקש, אומר, אני רק צריך צלחת של משהו לאכול, אני מת מרעב, אני חייב לאכול משהו. ובן אדם כשהוא מרגיש מאוד מאוד לא טוב, מחיסרון מסוים ומהיעדר של אוכל, הוא יכול למצוא את עצמו גם צועק, והוא התחיל לצעוק, תן לי משהו לפה, אני לא מרגיש טוב. והעשיר ישב שם בתוך הניירת ובכל העניינים, וביקש מהמשרת שיסגור את העניין, אבל הוא רואה שהמשרת עדיין מתמהמה, הוא פתאום מגלה איזה רגשי לב מעצבנים, אז הוא אומר, כנראה שאת הכל אני צריך לפתור בעצמי. הוא ניגש אל העני ואומר לו, מה לא הבנת? אין לי פנאי בשבילך, ודחף אותו מהמדרגות. העני התגלגל במדרגות ומת במקום. ובזה נגמרה תקוותו של העשיר. סיים את הסיפור הבעל שם טוב, והאיש העשיר שלא רצה כלום, התעלף במקום. אחרי שהעיר אותו אמר, אני לא ידעתי. אני לא ידעתי שהוא ימות כשאני אדחוף אותו מהמדרגות. הסתכל עליו הבעל שם טוב ואמר לו, לא, זה לא מה שאתה לא ידעת. אתה לא ידעת שאתה בעל חיסרון, נשמה. ותדע לך שאין בן אדם בעל חיסרון יותר ממך. כי אתה אפילו לא יודע את החיסרון שלך. שמע את זה השיר, ולראשונה בחייו בכה בכי מעומק הלב של כאב על האישיות הנבובה שלא גדלה שם במשך כל כך הרבה שנים. הרים אותו הבעל שם טוב וחיבק אותו ואמר לו, שמע, לעני המסכן הזה יש משפחה, יש לו אישה וילדים, תאכיל אותם, תשקיע בהם, ואולי אולי יחוסו עליך ועל הריח שיצא ממך לעתיד לבוא. פלא גדול.
פלא גדול. איזה סיפור קריפי. אני מודה. איזה סיפור חזק. שנזכה להיות רגישים שם, ברגישות הזאת, הרגישות שמוכנה לקבל בשני ידיים את המציאות. הרגישות הזאת שלא רוצה כבר להיות מקופחת על מה שהיה, או על מה שאין היום, אלא על מה קורה שם בתוך המים העמוקים. איזו יצא מתחבט, מתוך הבנה עמוקה של מה שמתרחש. מה תדמי בנפשך בת המלך, ומי יבקשך בין הגפנים? עלה לצליל, אמצע בי את הדרך, לרגע אחד יהיה כל כולי אור, כל כולי, כל כולי, כל כולי אור, כל כולי, כל כולי, כולי אור, כל כולי, כל כולי, כל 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 כל
לי.